העם שלי מתגייס, כולה שכבה עצובה, מה עושים עכשיו? איך לקום לתפילה? העם שלי מתגייס, זו כבר פעם שנייה, שבקרוב יחזור, אחרת זו בעיה. קיבילito אלה. עכשיו שהרב הלך, הבגרות ישר לפח, רק נבריז משיעורים, לא נלמד מסיכומים, שרוצה לתרום מוזמן, רק לא צריך לסומן, כי אנחנו מסכנים, אין לנו מרגנים. איך חשבנו שלי יש מילים לגילה, ולא מרגיעה. אבל עכשיו נתחיל את הישיבה, בוא נביא את הפזמון. מתגייס, נראה למה גזרה, תמיד להקש שישראל מלחמה. הרב שלי מתגייס, לשמור לה את הצורה, או לא יתקרב למפה החוצה. זה קוטנה. כל הבקרים מתהפך על הצד, את הלימודים נשאיר בצד, עכשיו זה כדאי להיות כל היום בגן, נשב כל היום ללא עיסוקים, לשרוף אותך מול מסכים, כל זה יהיה חיים ולא שטיילר. כן, הרב, תגיע לך. היידה תחזור! תקים שתגיע רבנו. איפה אתה? תגיע כבר הרב, תגיע. אין, איך אפשר לחיות בלעדיך? יכיר פה בפרקוסים. די ידידיה, אמרתי לך, הרב בוא. ישיבה, בוא נביא את הפזמון. הרב שלי מתגייס, זאת פתאום התקלה, איך אוכל עכשיו למצוא לי קלה? הרב שלי מתגייס, איך נסתדר בלעדיו, מקווים שיבוא לבקר תלמידיו. נפלו לכוחנים! הוא כוחן! אורי סיגמה! יאשי מומלה. בן ישי! איפה המנגו? העם שלי התגייס, שומר על המדינה, שומרים לו חיזוקים והרבה אהבה. העם שלי התגייס, עם ישראל אל תירא, ואל תדאג יכיר בתפילה. משתמט.